האתוס הציוני תמיד שם בצד את נושא השגשוג והרווחה. אבל מה שחשוב להבין שהשגשוג ואיכות החיים צריך להיות מרכיב מרכזי של הציונות במאה ה-21. זאת אומרת, אם מדינת ישראל לא תצליח לספק לתושבים שלה איכות חיים שהיא ברמה תחרותית מול כל המדינות המובילות בעולם, היכולת שלנו לשרוד במקום הזה תשחק. חזון הטופ 15 עוסק במכלול הסוגיות והפעולות הנדרשים בכדי להביא את ישראל אל קרב 15 המדינות המובילות בעולם מבחינת איכות החיים של תושביהן. בזמן שירותו בלשכת ראש הממשלה זיהה גידי את חולשתה של מדינת ישראל ברגעים שבהם נדרשת חשיבה אסטרטגית לנוכח שינויים יסודיים בסביבתה המדינית. מכון רעות נוסד בינואר 2004 על מנת לנסות ולתת מענה לחולשה זו. הרעיון הזה התחיל ונבט כמו זרע לפני 9 שנים. ראינו כבר אז שאנחנו צריכים לשנות משהו יסודי ותהיה כאן עבודה רצינית בכל השטחים. אני קוראת לזה הציונות החדשה. הציונות החדשה היא חייבת להיות שילוב. היא חייבת להיות שילוב של מצוינות וידע וערכיות, כי בלי זה לא נצליח. כדי שתהיה קפיצת מדרגה חברתית-כלכלית, אנחנו חייבים שיהיה שיח שמהותו היא הגדלת העוגה. וזה האתגר המרכזי שמולו אנחנו מתמודדים. האזורים שבהם אנשים או חברות עסקיות או מדינות לא יודעים שהם לא יודעים, אלה הם האזורים שמהם מתפתחות ההפתעות האסטרטגיות, או שבהם תמונות ההזדמנויות האסטרטגיות. והמטרה שלנו היא לעזור למרחב הציבורי הישראלי לזהות את אותם אזורים אדומים. אנחנו מאמינים שאם נצליח לעשות את התהליך הזה מספיק פעמים, בסופו של דבר למדינה יש את המשאבים כדי לתרגם את התובנות האלה למציאות. דבר נוסף שמנחה אותנו זה חזון ציוני, כפי שאנחנו מבינים אותו במאה ה-21, ולתפיסתנו הוא מורכב מ4 מכלולים. אנחנו אומרים שארבעת המרכיבים הללו ביחד יאפשרו לנו להתחרות על 3 המשאבים שהם הכי נזילים, והתחרות עליהם היא הכי קשה בעולם שצומח לנגד עינינו. זה התחרות על המוחות, התחרות על הטכנולוגיה והתחרות על ההשקעות הזרות. היום למעשה אנחנו משיקים את הפעילות של מכון רעות באזור שעוסק בשגשוג. כשהתובנה שמנחה אותנו היא שהגברת יכולת התחרות של ישראל היא תנאי הכרחי לשגשוג ארוך טווח. ישראל היא מדינה אנומלית, ככה התנהגנו בחוסר אחריות לאורך שנים. התוצר שלנו נמוך ב-20% מממוצע OECD. אבל אנחנו צורכים שירותים הרבה יותר, או שווה. בביטחון אנחנו צורכים בערך פי 2 יחסית לתוצר. החוב שלנו גדול, פי 2, היה קרוב ל-100%, לעומת 50-60%, כאשר משלמים ריבית הרבה יותר גבוהה. בריאות, אנחנו רוצים כמו הממוצע של המדינות המפותחות, וחינוך אנחנו מוצאים בממוצע OECD לנפש. איך אפשר לאורך שנים לייצר פחות ולצרוך יותר או שווה? אני חושב שכולנו מבינים, כל מי שעיניו בראשו, שזה בלתי אפשרי. ללא משאבים, ללא עוגה שיש לחלק, גם מדינה שוויונית לא תצליח להעניק לא חינוך, לא בריאות, לא הזדמנויות תעסוקה, לא שום דבר. בעולם הגלובלי אי אפשר לשחק את המשחק לפי כללים אחרים. העולם הגלובלי קבע כללים, אנחנו צריכים להיות לפיהם, בתוך הכללים אנחנו צריכים לקבוע את סדרי העדיפויות שלנו. גידי, אני מסכים איתך, הגיע הזמן לשיח ציבורי אמיתי. צריך פעם אחת לדבר מה אנחנו באמת רוצים. העם היהודי, בוא נשקיע בו. עשינו פרויקט מסע ופרויקט תגלית, מי שמביא, מי שיודע, כדי לגרום ש20% מהצעירים היהודים בעולם יראו את מדינת ישראל.